נשים הקרוב את שפעם אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הסרטון המועדפים האקראיים שלי לשנה החדשה 2015 בעצם מה אהבתי לחודש ינואר, החודש הראשון של 2015. אז בוא נתחיל. אז לגבי סרט, הסרט שצפיתי בו לאחרונה עם חברה שלי וממש אהבתי אותו, הוא סרט די מעניין, הוא לא בקטע מצחיק והוא לא בקטע... הוא יותר בקטע של להבין, להסתכל. הוא בעצם סרט דרמה ביוגרפיה שמספר בעצם על אישה שמציירת והיא עוזבת את בעלה והיא לוקחת את הבת שלה איתה והם הולכים לעיר אחרת ואז מוצאת מישהו שגם מצייר כמוה ואז בעצם הדברים מתגלגלים ומתגלגלים. אני לא אגלה לכם כי אז יהרוס לכם את הכל, אני לא רוצה לעשות לכם ספוילר. שווה לכם לצפות בסרט הזה, הוא מבוסס על סיפור אמיתי ומי שיודע על מה דיברתי קוראים לסרט עיניים גדולות. אז כן, השיר הכי אהוב עליי לחודש הזה הוא שיר את האמת די ישן של ג'וג'ו שקוראים לו Coming For You. והשיר השני שאני מאוד אוהבת לחודש הזה קוראים לו Adore You והוא של מיילי סיירוס. האפליקציה הכי אהובה עליי החודש היא כמובן האפליקציה שכל העולם ואשתו חופרים על האפליקציה הזאת בקטע מטורף וזה נראה לי הבנתם על מה אני מדברת. הנה הדב סמש, כן, פוף פוף עד שזה יעלה. כן, אז אני מאוד אוהבת את הדב סמש. מי שלא יודע, פשוט יש איזשהו קול כזה ואתם עושים ליפסינג לקול הזה וזה מאוד מצחיק ואז אתם מצלמים את עצמכם. יש לי פה כל מיני דב סמשים, אתם יכולים לראות באינסטגרם שלי חלק מהדב סמשים שעשיתי. My Debs, בואו נראה. יש פה... בואו נראה אחד. קיצר, יש לי מלא דב סמשים כאלה. או, הנה עוד אחד. קיצר, כן, אז יש לי מלא כאלה, אז אם אתם רוצים, אתם לגמרי יכולים להסתכל באינסטגרם שלי, יש לי מלא, וזה מופיע בקופסת המידע למטה. טוב. הספר הכי אהוב עליי, אני לא קוראת ספרים, כמה עצוב. התוכנית טלוויזיה האהובה עליי שהסתיימה בחודש ינואר זאת American Next Top Model All Star. והיוטיוברית האהובה עליי החודש היא מישהי שגיליתי אותה די לאחרונה, קוראים לה אלישיה מרי והיא סופר חמודה, אני ממש... יש לה סרטונים כל כך מקוריים ומגניבים ואני מתה עליה. אז כן, אלו כל המועדפים שלי לחודש הזה. תגידו לי מה שלכם, אלו דברים חדשים הכרתם ב-2015 ואתם מעוניינים לשתף איתי כדי שגם אני אוהב בדיוק כמוכם ואז נהיה תאומים אולי? כן, לא. אז ביי.
יהיה לכם יום נפלא כנראה. אני לא צריכה להכיר לכם יום נפלא. ביי.